שרון עזרא, בת 28 מתל אביב. הגעתי למילאנו לפני כמעט 3 שנים, כי באתי לפה להגשים חלום, גם ללמוד איטלקית וגם להשתלב בתעשיית האופנה באיטליה. בעיניי עיצוב ואופנה זה תמיד איזשהו חיבור מעניין בין חדשנות לבין מסורת של חייתות. ההיסטוריה של האופנה זה משהו שהוא פונדמנטלי בשביל לעצב ובשביל לחדש. הדמות שהכי השפיעה עליי עד היום, בעיקר במילאנו, זה אניו קפאסה, הוא המעצב הראשי של קוסטום נציונל. למדתי כל כך הרבה מהבן אדם הזה, ונפל בחלקי המזל לעבוד שם ולהבין איך הדברים עובדים בפנים, בייחוד שבית האופנה הזה זה הדבר הכי יצירתי שנזכרתי בו. האמת היא שנודע לי על מרנגוני ממש במקרה. הכרתי את ארז עובדיה, בן אדם מדהים, שסיפר לי על התוכנית של Product Management, שבעצם אחרי שסיימתי צ'נקר בעיצוב אופנה, רציתי לדעת קצת יותר, הרגשתי שאני חייבת ללמוד קצת יותר מאחורי הקלעים של עולם האופנה. והוא דחף אותי לנסות, והגשתי בקשה למלגה במרנגוני והתקבלתי. התחום הכי מעניין בעיניי במרנגוני היה באמת ה-Product Management, כי יש לי רקע מאוד רחב בעיצוב אופנה, אבל כל העניין של production, איך זה עובד, לוחות זמנים, חומרים, מאיפה הדברים מגיעים ואיך מפיקים מרעיון, מוצר מוגמר, שגם מופק בכמה חתיכות, כלומר בפרודקשן, זה משהו פשוט מרתק. אני יכולה להגיד שהמתודת מרנגוני זה משהו שעובד מדהים, אני דוגמה חיה לזה, כי הגעתי לפה ונפתחו בעיניי כל כך הרבה דלתות, שאני באמת מוקירה תודה לבית הספר הזה, כי בזכות הניסיון שהיה לי פה הצלחתי ליישם גם את הכישרון שלי בעיצוב וגם את הכישרון שלי בפרודקשן. הזיכרון הכי יפה שלי ממרנגוני, אני חושבת שהיה מורה, קוראים לו סטפנו סורצ'י. בזכותו למדתי בעצם את עולם הפרודקשן, והוא נתן לי את כל החופש ואת כל האנרגיות ליישם גם את היופי של עיצוב, כי בעצם כשאתה בא ללמוד פרודקשן זה משהו שהוא נורא נורא מעשי, אבל הצלחתי לשבת ביניהם, בין להיות יצירתי ובין להיות מתמטי ברמה של ייצור. שאלה קצת מוזרה, מילאנו, בירת האופנה, אני חושבת שזה היה חלום בכלל להגיע לכאן. גם הבית ספר, דרך אגב, ממוקם ממש בלב החנויות, בלב המעצבים, אז זה נותן לך אפילו עוד יותר מוטיבציה להרגיש שאתה רוצה להיות חלק מזה. זה לא הדבר הכי פשוט, זה הולך להיות קשה בטירוף, אבל זה ממש ממש שווה את זה. מה מחכה לי בתחום, בעתיד בתחום האופנה? וואו, אני לא יודעת, אבל הדרך שעשיתי בשלוש השנים הזאת הייתה מטורפת. באתי לפה בלי לדעת כלום, אפילו מילה באיטלקית לא ידעתי. עכשיו אני מדברת שוטף. וחוץ מזה, עשיתי כל כך הרבה בתחום הייצור, אבל גם בתחום הפרודקשן, בתחום הייצור, שזה פשוט מטורף בעיניי עכשיו להסתכל אחורה ולהבין כמה ניסיון עשיתי. מה אני מאחלת לעצמי? אני מאחלת לעצמי להמשיך ולעבוד בדברים שאני הכי אוהבת וגם להצליח בהם, שעד עכשיו זה ממש עבד. וחוץ מזה, אני עובדת עכשיו על מותג משלי, של משקפיים, האמת. זה סוג של סטארט-אפ שאני בעצם עושה גם את הייצור וגם את העיצוב, זה די מורכב, אבל בינתיים זה הולך מדהים. וזהו, קוראים לזה קוואטרוצ'נטו למותג שלו, וזה הכל. ואני מאחלת לעצמי בהצלחה וגם לכם.